פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תבוא שנת תשע"ה, היא הפרשה שלכאורה מסיימת את שנת תשע"ה, אף על פי שיש לנו בעזרת השם גם שבת הבאה, פרשת ניצבים. אבל אנחנו נראה דברי חז"ל בגמרא מסכת מגילה, ולאחר מכן נראה דברי תוספות. אומרת הגמרא, מגילה דף למד א', תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים קללות שבתורת כהנים קודם לעצרת, וקללות שבמשנה תורה קודם ראש השנה. מי תמה? אמר אביי ויתימה ריש לקיש, כדי שתכלה שנה וקללותיה. ידוע שבזמן עזרא הסופר היו קוראים את ספר התורה במשך שלוש שנים, והיות והיו מסיימים את התורה במשך שלוש שנים, אז יוצא שהיו מוציאים ספר תורה מיוחד. בשעה שהגיעו לפרשת הקללות הוציאו ספר תורה מיוחד וקראו בו, כמו שבראש חודש קוראים את פרשת ראש חודש, היו מוציאים ספר מיוחד וקוראים בו את פרשת הקללות. מה הסיבה? אומרת הגמרא, אמר אביי ויתימה ריש לקיש, כדי שתכלה שנה וקללותיה. תסתיים השנה, עם סיומה של השנה תסתיימנה גם הקללות. שואל תוספות שם במסכת מגילה, והרי ישנה עוד שבת בין הקללות לבין ראש השנה, שבת הבאה פרשת ניצבים, למה לא מסמיכים את פרשת הקללות שיהיה צמוד לראש השנה, פרשת הקללות שתהנה צמודה לחג העצרת? אומר תוספות, יש תמיד שבת חוצצת בין הקללות לבין המועד. מה הסיבה? שיש לנו חציצה ביניהם, כדי שלא להסמיך הקללות בסמוך לחג, כדי לא להצמיד את הקללות אל החג עצמו, אז לכן ישנה שבת אחת חציצה ביניהם. פירוש הדבר, שאם אומר לנו, אומרת הגמרא, שבשעה שקוראים את הקללות תכלה שנה וקללותיה, פירוש הדבר שהשנה בסייעתא דשמיא, בשעה שקוראים את הקללות מסתיימת לה השנה, והקריאה הבאה בעזרת השם זה כבר כמו שאומר הפייטן מביא בפיוט אחות קטנה שאומרים בכניסת ראש השנה, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אז אם ככה, סיומה של השנה זה השבת הזו, והשבת הבאה פרשת ניצבים זה כבר ההתחלה של תחל שנה וברכותיה. בא הספר תפארת שלמה של האדמו"ר מרדומסק ואומר דבר נפלא ביותר, כמו שבשעה שאנחנו מתפללים בתפילת שחרית או בתפילת מנחה אנחנו מכוונים כנגד קורבנות ונשלמה פרים שפתנו. אדם מתפלל תפילת שחרית זה כנגד תמיד של שחר, אדם מתפלל תפילת מנחה זה כנגד תמיד של בין הארבעים. אבל הוא אומר, בחינת ונשלמה פרים שפתנו זה לא רק בתפילות, זה בכל דבר. ולכן בשעה שקוראים בתורה את הקללות שכתובות בפרשת כי תבוא, אז יש לזה בחינה של ונשלמה פרים שפתנו. כשברגע קוראים את הקללות, אז אם חס וחלילה מגיע לאדם שתהיה לו איזושהי קללה, אם חס וחלילה מגיע לקהל ישראל איזשהו עונש, אז עצם אמירת הקללות, בעצם זה שאומרים את הקללות, יש לזה בחינה של ונשלמה פרים שפתנו. אומר התפארת שלמה, לכן צריך לכוון בשעה שקוראים את הקללות, שאדם יאמר, ריבונו של עולם, אם חס וחלילה מגיע לי משהו, משהו קטן ביותר, מגיע לי שאני אצא ידי חובה בעצם הקריאה של הקללות, נקיים בזה ונשמה פרים שפתנו. אלה הדברים שאומר התפארת שלמה מרדומסק. היינו היום רוצים בסייעתא דשמיא לעמוד על מצווה אחת בפרשה, ובא להרחיב וממנה ללמוד יסוד לעבודת ראש השנה, כמו שאמרנו, בכל אחד ואחד מהפרשות שקוראים בחודש אלול ישנם מסרים לגבי ראש השנה, והיינו רוצים היום לעמוד על מצווה אחת שקשורה לפרשת השבוע ותחבר אותנו בסייעתא דשמיא אל
עבודת ראש השנה. תחילת הפרשה עוסקת התורה במצוות הביקורים. והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, וירשת וישבת בה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך ושמת בתנה, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. אומר רש"י במקום ולקחת מראשית ולא כל ראשית. אם יש לך תפוחים אתה לא מביא ביקורים מהם, יש לך מנגו אתה לא מביא וגם לא מפרי הדר, אתה מביא אך ורק משיבת המינים, משיבת המינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל, ואלה הפירות שמהם אתה מביא את הביקורים. אומר רש"י במקום, דברי משנה במסכת ביקורים בפרק ב' ג', אדם יורד לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, קורך עליה גמי לסימן ואומר הרי זו ביקורים. ידוע לכולם שהראשי תיבות של גמי זה גדולים מעשי השם, לכן חז"ל משתמשים, לא אומרים קורך עליה חוט, כמו שעשתה המילדת אצל פרץ וזרח. כאן כתוב גמי, וחז"ל בחרו את המילה גמי, כך אומרים כמה וכמה מפרשים, כי גמי זה ראשי תיבות שגדולים מעשי השם, אז זה הבחינה של קשירת הגמי. טוב, אומרת התורה, אתה לוקח את האדמה הזאת, את הפירות האלה, ואתה שם אותם בתנת, צריך להביא איתם כלי בדווקא, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. עניין הביקורים, מי שלמד משניות ביקורים, מי שלמד רמב״ם בהלכות ביקורים, יודע שמצוות הביקורים היא מצווה מאוד מאוד חשובה, עד כדי כך שחז"ל אומרים במדרש בתחילת פרשת בראשית, אומרים חז"ל שהכדאי לברוא את העולם עבור מצוות הביקורים. על הפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, דורשים חז"ל בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקראה ראשית. זה מה שרש"י מביא בתחילת חומש בראשית. אבל במדרש חז"ל על הפסוק הזה, מדרש רבה, מוסיפים חז"ל עוד שלושה דברים שעבורם היה כדאי לברוא את העולם. על מה היה כדאי לברוא את העולם? אומרים חז"ל, בראשית בשביל ביקורים שנקראו ראשית, שנאמר פסוק בפרשת כי תישא ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. בגלל מעשרות שנאמר ראשית דגנך, ובגלל הפרשת חלה שנאמר ראשית אריסותיכם. אז היה כדאי לברוא את העולם עבור מה? הפרשת חלה, מעשרות וביקורים. שלוש מצוות שנאמר בהם ראשית. כל אחד שואל את עצמו, בשלמה היה אומר, היה כדאי לברוא את העולם בשביל מצוות השבת, אני מבין. בשלמה בשביל מצוות תפילין, אני מבין. אנחנו מניחים תפילין, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין. מה זה הפרשת חלה? מה זה נושא של ביקורים שעבור זה היה כדאי לברוא את העולם? מה מונח כאן בעניין הזה? אז ודאי שהדבר הזה צריך ביור, ובעזרת השם אנחנו תקווה שנגיע לזה עד סוף השיעור, נבהר גם את זה. מה? מי מביא? מה הם מביאים? מביאים את זה לבית המקדש? הם גם עושים הרבה חגיגות, מה? אחד במאי גם כן, מה? אתה מדבר איתי, אני מדבר איתך על מצווה שמעלים לירושלים את הביקורים. לא. אז שמים את זה על הטרקטור. בסדר? אוקיי. בכל אופן, חז"ל מדברים על מצוות הביקורים בזמן שבית המקדש היה קיים, והיו מעלים אותו לירושלים, אומרים חז"ל, היה כדאי לברוא את העולם בשביל המצווה הזאת, מצוות הביקורים. בגמרא, מסכת תענית, דף כ"ח, מביאה הגמרא שבזמן שלטון יוון, בארץ ישראל, הם שלטו כאן בארץ ישראל 180 שנה, כמו שמופיע בחלום הסולם של יעקב אבינו. יעקב ראה את שרו של בבל עולה בסולם 70 שליבות ויורד,
וראה את שרו של מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, וראה את השר של מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד, ראה שרו של אדום עולה, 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 לא יורד. שאל יעקב את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה זה? כל אחד לא גומר, יוון 180 שנה ירד, מה זה הוא עולה, עולה, לא גומר? אומר לו, הוא לא גומר. אני מוריד אותו, שנאמר, משם אוריתך נאום השם. את האדום הקדוש ברוך הוא יטפל בו באופן אישי, אין לו זמן קצוב. הנה תראו כבר למעלה מ-1900 שנה, אנחנו בגלות אדום, זה עדיין לא נגמר. סולם כנראה היה, לא היה מספיק שליבות כדי לציין את מלכות אדום. אז זה מין עלייה, עלייה, לא נגמר המלכות הזאת. אז לכן הם הלכו בירושלים 180 שנה. בזמן שהם שלטו בירושלים, לא כל הזמן הם השביטו את העבודה בבית המקדש. אבל הם נקטו בכל מיני פעולות כדי למנוע את העבודה בבית המקדש. אחד הדברים שהם עשו, הם מנעו מלהביא לירושלים עצי מערכה, עצים כדי להקריב קורבנות. ידוע לכולם שהעבודה בבית המקדש נפתחת בעניין שימת העצים על המערכה, והם לא נתנו להביא עצים לירושלים. דבר נוסף, הם לא נתנו להביא ביקורים. כך אומרת הגמרא, תענית דף כ"ח. הם הושיבו פרוסדאות, אומרת הגמרא, בכניסה לירושלים, שמו שומרים, כדי שאנשים לא יביאו לא עצים למערכה ולא ביקורים. מה היו עושים צדיקים ויראי שמיים? היו לוקחים עצים ועושים מהם סולמות. עצים שהיו מיועדים למערכה, היו עושים מהם סולמות, וסוחבים את הסולמות על הכתפיים שלהם, באים לפרוסדאות, למעבר הגבול, שואל השוטר, מה זה? אומר לו, זה, יש לי פה חבר במושב הסמוך, יש לו שובח של יונים. הוא אמר לי להביא סולם, הוא ייתן לי גוזלים. אז אני חייב לקחת את הסולם, להוריד את הגוזלים מהשובח. ברוך השם, רק עברו את מעבר הגבול, פירקו את כל הסולם הזה, והביאו את הסולם הזה, עצים למערכה. היו עושים הגנבה של העצים למערכה. מה היו עושים בביקורים? אומרת הגמרא, כשרים ויראי שמיים שרצו להביא ביקורים, הביאו סלסלה גדולה, למטה הם שמו את הרימונים ואת הענבים ואת הזיתים, מה שהם רוצים להביא ביקורים, למעלה הם שמו מלא תאנים יבשות, מלא מלמעלה תאנים יבשות, והחזיקו על הכתף שלהם אלי, אלי זה כלי שמשתמשים בו כדי לעשות את העבודה עם התאנים היבשות. באו עם זה ביחד עם הסלסלה, שאלו אותם אלה בפרוסדאות, השוטרים, מה זה? אומרים, אנחנו הולכים פה, יש מפעל לעשות עיגולי דבלה, אנחנו הולכים לעשות מחרוזות. בקיצור, נתנו להם לעבור, הם גם סוחבים את האלי וגם מאות של תאנים יבשות, הבינו שזה בשביל העבודה הזאת, רק עברו את מעבר הגבול, אומרת הגמרא, שמו את התאנים בצד וסידרו את הסלסלה יפה, השאירו שם את האלי אצל מישהו ועלו לירושלים להביא ביקורים. שואל המהרש"א שם במסכת תענית, מה התלבשו דווקא על שני הדברים האלה? בדיוק שני הדברים האלה, ביקורים והעצים למערכה. אומר המהרש"א תשובה משלו מאוד יפה, הוא אומר, אלה שתי המצוות שעם ישראל קיים בשמחה גדולה. כתוב שבשעה שהפסיקו לכרות עצים למערכה היה יום טוב לעם ישראל, כמו שאומרת המשנה במסכת תענית דף חבב, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב הוא כיום הכיפורים. שואלת הגמרא, בשלמה יום הכיפורים מובן, יום מחילה, סליחה וכפרה, אבל מה היה בט"ו באב? אז הגמרא מביאה רשימה של שמות. בין הדברים שחז"ל מביאים שמה, שהפסיקו לכרות עצים למערכה, וזה היה יום טוב לעם ישראל. דבר נוסף, מצוות הביקורים, הייתה בהם שמחה גדולה, אומר שמה המהרש"א, כדאיתא במסכת ביקורים, שהחליל היה מכה בפניהם, כידוע לכולם, בראש התהלוכה של הביקורים היה תזמורת. אז כל העלייה לירושלים נערכה בתזמורת גדולה, מעין הכנסת ספר תורה כזה, ולכן הם רצו להילחם נגד השמחה. המהרש"א לא מביא למה רצו דווקא להילחם נגד השמחה, אבל פשוטם של דברים. כתוב בפרשת השבוע שהקללות באות על עם ישראל, מה הסיבה? תחת אשר לא עבדת, אשר עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, על זה באים הקללות. אז אם יש מצווה של שמחה במקיום המצוות, הם רצו להשבית את השמחה הזאת. כך אומר המהרש"א, ואני חושב שלזה הוא מתכוון. היינו רוצים ברשותכם לקרוא כמה משניות במסכת ביקורים, לעמוד על סדר הבאת הביקורים. הביקורים שהיו מעלים לירושלים,
אומרת המשנה, כל העיירות שבמעמד מתכנסות לעיר של מעמד. ארץ ישראל הייתה מחולקת ל-24 מעמדות, 24 אזורים, כנגד 24 משמרות כהונה, והיו מתקבצים בכל אזור, פעם יוצאים מאזור בית שמש, פעם יוצאות מפרוסדור ירושלים, פעם יוצאים מנחל סורק, וככה יוצאים מכל מיני מקום חקלאים, קבוצות של חקלאים, אחר כך הם מגיעים מהדרום, אחרי זה מהצפון, היו בתקופות מסוימות, היו גוזרים, הנה זה בא ממקום פלוני, זה מקום פלוני, והיו מתאספים כל החקלאים ביחד, ועולים ביחד. למה? כדי לעשות כבוד לעניין הביקורים. כולם היו לנים תחת כיפת השמיים, כדי לא להכניס את הביקורים לתוך בתים, כדי שחז וחלילה לא יקבל תומת מת. והיו משכימים אותם בבוקר ואומרים, קומו ונעלה ציון אל השם אלוקינו. הקרובים, אלה שגרים קרוב לירושלים, היו מביאים את הפירות כשהם טריים. אם העיר של מעמד עומדת לעלות לירושלים, מתי? בראש חודש תמוז, כי מביאים ביקורים מהחג השבועות ועד חג הסוכות, אז מחליטים שבראש חודש תמוז עולים, אז הוא ניגש יום לפני שעולים, היה שם גמי על הפרי, חותך את האשכול ענבים ושם בסלסלה. מה המרחק בין בית שמש לירושלים? הולכים יומיים, יומיים ענבים לא מתקלקלים ביומיים. כותף את התאנים שהיה עליהם גמי, כותף אותם, שם אותם בתוך הסלסלה, יומיים תאנים יכולים להחזיק מעמד. אבל מה קורה אם הבן אדם מגיע ממרום הגליל? הוא מגיע מצפת, מצפת להגיע לירושלים לוקח שבועיים. נו, מה יעשה אז? הפירות יתקלקלו בתוך שבועיים, יתאפשו, אי אפשר להביא ביקורים מהאופשים לכהן, אז מה עושים? אומרת המשנה, הקרובים מביאים תאנים וענבים, והרחוקים מביאים גרוגרות וצימוקים. הם היו מייבשים את האשכול ענבים, מורידים אותו מיד, שמים אותו לייבוש, ואז מביאים צימוקים לכהן. כי בן כה, אם תביא אותו מצפת, הוא יתאפש בדרך. לפני הקבוצה הזאת שיצאה מכל מקום, היה שור מהלך לפניהם. שור היה הולך מקדימה, וקרניו מצופות זהב. על הקרניים שלו עשו ציפוי זהב. אומרים המפרשים, זה היה מצופה זהב לשם הידור. אנחנו מכירים את זה היום, כשאדם במכוניות של חתן קלה, מקשטים את הרכב, אפשר לחשוב מה יש ברכב הזה לקשט אותו, הידור. מביאים את החתן והקלה, שיהיה רכב מקושט. עולים לירושלים, שמים את השור, למה השור מהלך לפניהם? בגלל שהשור הזה היה מוקרב לשם שלמים. אחרי שמגיעים לירושלים, מקריבים עם הביקורים שלמים. אז כשהולכים בכנופיה, הולכים ציבור גדול, אז לוקחים שור ולפניו המכוסה בזהב. על הראש שלו היה עטרה של זית, היו שמים לו קישוט, כתר של זיתים. למה זית? אומרים מפרשים, כי הוא הראשון לארץ בטרה. כתוב בתורה, ארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. אז זית קשור לארץ הראשונה, אז לארץ השנייה, לכן שמים את הזית בראש השור. השור הזה מוקרב לשלמים. מה קורה אם אדם בא בבודדת? זאת אומרת, הוא לא בא בכנופיה. הכנופיה שלו, המעמד שלו הלך בראש חודש תמוז, והוא בדיוק בראש חודש תמוז היה בחוץ לארץ. ומה הוא עושה? הוא הולך לבד. מה הוא עושה כשהוא הולך לבד? הוא אומר, הירושלמי, הוא מביא גדי וקרניו מצופים כסף. כך כתוב בירושלמי. אם הוא בא בכנופיה, הולך שור לקדימה, ואם הוא בא, וזה הוא מביא גדי וקרניו בכסף. חשבתי אולי הסיבה לשור יכול להסתדר לנו גם עם העניין הזה של ידע שור קונהו וחמור רבוס בעליו. תכף אנחנו נראה כיצד זה מתחבר לעניין הזה. טוב, כל הדרך שרים בן פורת יוסף, כל הדרך שרים, יש להם שירה ששרים אותה כל הדרך. שמחתי ואומרים לי בית השם ללך. יוצאים מצוות שפועיים, יש להם אותו שיר. הגיעו בשערי ירושלים, מחליפים את הדיסק. מה שרים שיר עכשיו? עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. שני השירים הראשונים מאוד מובנים. בדרך שמחתי באומרים לי, הגיעו לירושלים, עומדות היו רגלינו. הגיעו להר הבית, שוב משנים שיר. מה השיר ששם שרים? הללויה, הללו אל בקודשו, עד כל הנשמה תהלל יה הללויה. מה זה קשור? צריך ביור, מה זה השיר הזה פתאום בהר הבית. נכנסו לתוך העזרה, נותנים כבר לכהן את הביקורים,
עכשיו מתחילים הלוויים לשיר. מה הם שרים? השיר שהם שרים זה הרוממך השם כי דיליתני ולא שימחת אויבי לי. מה זה קשור לביקורים? אז שזה צריך לקרוא את הביאור שנקרא מלאכת שלמה, משנה ראשונה, יש הרבה ביאורים על המשנה, מסבירים מה יש בשיר הזה. טוב, אחרי שלמדנו את זה, אומרת המשנה. ברגע שהם הגיעו לשערי ירושלים, שלחו הודעה לבית המקדש, מגיעה משלחת של חקלאים. מבית המקדש יוצאים לקבל את פניהם. מי יוצא לקבל? אומרת המשנה. הפחות, הכוונה לסגני כהנים, והסגנים זקני לוויה, וגזברים יוצאים לקראתם. לפי כבוד הנכנסים היו יוצאים. פירוש הדבר, השאלה כמה אנשים באו, לפי כבודם. וכל בעלי ומנויות שבירושלים עומדים לפניהם ושואלים בשלומם. אחינו, אנשי מקום פלוני, באתם לשלום. פלא מופלא, מתירים לאנשים בירושלים, אף על פי שאין בעלי ומנויות, חייבים להפסיק ממלאכתם ולעמוד בפני תלמידי חכמים. למה? כי הם שכירים. אם שכירים הם לא יכולים לבטל על דעת בעל הבית. כאן התירו להם לבוא ולומר שלום לאותם מביאי הביקורים. ממשיכה המשנה ואומרת, הגוזלות שעל גבי הסלים היו עולות, ומה שבידם נותנים בכהנים. היו מאתרים את הסלסלאות של הביקורים, מאתרים אותם ביונים, ושמים את זה מסביב לסלסלה, זה היה עולה עולות, וזה היה חלק בלתי נפרד מהבאת הביקורים. הוא נכנס עם הסל לתוך העזרה, הוא מתחיל לומר פסוקים בפרשת השבוע. ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, וכהן מניח ידו תחתיו, מתחת לסל, ומניפו, ויוצא החוצה, משתחווה, ויוצא החוצה מהעזרה. זה החלק הקטן שהבאנו ממשניות, פרק ב' במסכת ביקורים, מי שירצה ביר ברמב"ם מלכות ביקורים, ביתר הרחבה. רבותיי, כל אחד שקורא את הדברים האלה, שואל את עצמו מיד שאלה. שאלה מספר אחת שצריכה ביור, למה כשבן אדם יש לו הפרשת חלה, הוא לא עולה לירושלים? הוא מרים טלפון לאדון כהן, השכן שלו, ואומר לו אדון כהן, שלום, אשתי עכשיו עפתה עוגה לכבוד שבת, הפרשנו חלה, עשינו ב-15 קילו, עשינו עוגות, יש לנו פה הפרשת חלה, בבקשה תבוא לקחת. והכהן בא ולוקח חלה. יש לו מעשרות, הוא מתקשר לשכן, הוא אומר, אדון כהן, יש לי מעשרות בשדה, ברוך השם, יש יבולים, בבקשה תבוא לקחת. והכהן בא לקחת. בביקורים, אתה לא מצלצל לכהן, אתה לוקח את הביקורים, מעלה אותם לירושלים. מה נשתנה הביקורים ממצוות הפרשת חלה, ממצוות הפרשת תרומות ומעשרות? למה זה אתה מצלצל לכהן והכהן בא? ואילו כשאתה מדבר איתי על מצוות הביקורים, צריך ללכת אל הכהן, להביא את זה לתוך העזרה. זו שאלה ראשונה שאנחנו רוצים לדון בה. שאלה שנייה, שואל האלשך הקדוש, בביורו, בפרשת השבוע, שאלה נפלאה ממש. תימה הוא שואל. רבותיי, בואו נתבונן. אנחנו מדברים על תקופה שעדיין לא היו כבישים ולא היו מכוניות. כמה זמן לקח לבן אדם להגיע מצפת לירושלים? שבועיים. שבועיים הליכה לקח לבן אדם להגיע מצפת לירושלים. אז אם זה חקלאי, שברוך השם גמר את כל העבודות הקיץ, כבר זמר את הגפנים שלו, גמר את מסיק הזיתים, בא את הכל כבר הכניס הביתה, מגיע חודש אלול, לא, גמרנו, גמר את העבודה, לוקח חופש חודש, עולה לירושלים. זה לא זמן של חרישה עכשיו, כיוון שחורשים רק לפני תחילת ירידת הגשמים, לוקח חופש. אבל מה עושה בן אדם שהעבודה שלו איננה בחקלאות? הוא לא חקלאי, הוא חיית, הוא נגר, הוא גר בווילה במושב מירון, גר בווילה. נו, עכשיו מתכנסים כל אנשי מעמד, עולים לירושלים, הוא בחצר שלו, יש לו שלוש עצים של גפנים, יש לו שלוש עצים של תמרים, יש לו שלוש עצים של תאנים, ועץ אחד של זיתים, יש לו ברוך השם בחצר, יש לו חצר עם שבעת המינים. הבן אדם הזה רואה תאנה ראשונה, קושר עליה גמי, רואה גפן ראשון, קושר עליו גמי. כולם עולים לירושלים, הוא עולה ביחד איתם. שבועיים
הלוך ושבועיים חזור. חודש שלם הבן אדם לא בבית. עולה לירושלים להביא מה? שני חתיכות של תאנים ושתי רימונים ושתי זמורות ושתי אשכולות של ענבים, עולה לירושלים עם סלצלה, חודש מושבת מעבודה, הנגריה סגורה, נסעתי לירושלים להביא ביקורים. סגור. ואומרים חז"ל, תדע לך, בשביל זה היה כדאי לברוא את העולם. בשביל המצווה הזאת של הביקורים, שבן אדם משבית את עצמו, כדי לעלות לירושלים להביא ביקורים, היה שווה להשבית את העולם. מה יש במצווה הזאת? לשונו של האלשיך הקדוש, על מה החרדה הגדולה שישנה כאן על מצווה ששווה פחות מחצי דינר. כמה שווה שתי האשכולות האלה? כמה שווים שתי הרימונים האלה? הבן אדם משבית את עצמו מעבודה, סוגר העסק, אם הוא מרוויח 10,000 שקל בחודש, העסק סגור, אבל הבית נסע, איננו, יחזור בעוד חודש, נסע להביא ביקורים. מה מונח במצווה הזאת? שצוותה התורה לאדם להביא ביקורים לעלות לירושלים. טוב, אנחנו רוצים להציב את השאלה ולראות בעזרת השם מה שיש בביקורים שאין בשום מצווה בתורה. רבותיי, פלא מופלא. מדרש תנחומה בפרשת השבוע. אמר רבי אבהו בשם רבי יוסי, בואו ראה כמה מתחטאים וכמה יש להם פתחון פה לעושי מצוות. אדם שיש לו עסק אצל המלכות, כמה נותן וכמה ממון נותן עד שמביאים אותו אצל המלך. אדם רוצה להיפגש עם המלך, יש לו איזה עסק שרק המלך יכול לחון אותו. הוא מנסה להיכנס למלך, יש לו שם מקורבים, צריך לשחט את הרלש, את ראש הלשכה ואת הסגן, בקיצור, עד שקובעים לו פגישה. ברוך השם, כבר שילם 10,000 דולר, יסדרו לו פגישה. הוא מגיע לפגישה, מי אמר לך שהמלך יענה לבקשה שלך? אולי יגיד המלך, בקשתך נדחתה. מי אמר לך שהוא יקבל את הבקשה? טוב, עומד בן אדם, מגיע אל המלך, פעמים מקבל, פעמים לא מקבל. אומר המדרש, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. יורד אדם לתוך שדהו, רואה אשכול שביקר, תאנה שביקרה, רימון שביקר, מניחו בסל והולך לירושלים. הוא בא ועומד באמצע הזרה, הוא מבקש רחמים על עצמו ועל ישראל ועל ארץ ישראל, שנאמר השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל. עומד אדם בעזרה, מבקש מהקדוש ברוך הוא, בבקשה, השקיפה, תסתכל. על מה? השקיפה ממעון קודשך וברך את עמך את ישראל. עומד בן אדם ואומר לקדוש ברוך הוא, מה לעשות? אני מבקש לך, תסתכל, תברך את עמך את ישראל, אותנו ואת ארץ ישראל. נו. ולא עוד אומר המדרש, אלא שהיה אומר, אינני זז מכאן עד שתעשה צרכי היום הזה. בן פורת יוסף מאיים. לא רק שהוא מבקש השקיפה, הוא גם מאיים עכשיו. אני לא זז מפה עד שלא תענה לבקשה שלי. נו, בן פורת יוסף, קבל שרירים הבן אדם. נו, אתם חושבים שזה עוזר האיום? אתה אומר, אני לא יזוז מכאן, תשאר פה. מה הבעיה? אמר רבי שמעון בן לקיש, יצא בת קול ואמרה לו, תזכה לשנה הבאה ותביא כהיום הזה. בן אדם שמביא ביקורים שומע בת קול שאומרת לו. הקדוש ברוך הוא שולח בת קול שאומרת לו להתראות בשנה הבאה. רבותיי, שמעתם דבר כזה? מה עושה בן אדם שומע כזה בת קול? מיד מתקשר לסוכן ביטוח, בקשה לבטל הפוליסה. למה? אומר, הקדוש ברוך הוא הבטיח לי עד שנה הבאה אני חי, לא צריך פוליסת חיים. קיבלתי. ייתכן רבותיי דבר כזה שאדם שמביא ביקורים מקבל הבטחה מהקדוש ברוך הוא להתראות בשנה הבאה? מי מאיתנו לא רוצה ברכה כזאת מהקדוש ברוך הוא? פלא מופלא. אנשים מוכנים לנסוע לאדמו"ר, מוכנים לנסוע 5 ימים, לנסוע לקבל ברכה ולחזור בחזרה. ביטוח חיים. ביטוח חיים. מקבלים מהקדוש ברוך הוא הבטחה להתראות בשנה הבאה? נו, יש לך מעלה יותר גדולה כזאת מהביקורים? נו, אז שאל אותי יהודי, שאלה מאוד נכונה. יוצא שחקלאים אף פעם לא מתו. אם כל שנה שהם הביאו ביקורים,
הם שמו בת קול להתראות בשנה הבאה, יוצא שחקלאים הם בני על מוות, נשארו לנצח. ייתכן להבין דבר כזה שחקלאים נשארו לנצח? טוב. השאלה אם בשמיטה זה שלהם או לא. מקודם מישהו אמר לי בשיעור, כתוב להתראות בשנה הבאה, והוא לא אמר לו איפה. אמר, הוא נתראה באיזשהו מקום. או למטה או למעלה. אמרתי לו שזה ודאי לא ככה, כי כתוב כאן במפורש. הוא אמר לו, כן, תזכה לשנה הבאה ותביא, כי היום הזה. הוא אמר, תביא, אתה תביא ביקורים. הוא לא אמר לו, תביא למעלה. ודאי, הכוונה תביא כי היום הזה. נשאלת השאלה, מהי מצוות הביקורים? זוכים על ידה בן פורת יוסף לברכה מהקדוש ברוך הוא להתראות בשנה הבאה. שאלה נוספת, בנויה על דברי המשך חוכמה. אומר המשך חוכמה, ספרתי כמה שמות השם ישנם במצוות הביקורים, ומצאתי שישנם 13 שמות הוויה במצוות הביקורים. כנגד מה? כנגד י' ג' מידות של רחמים. מי אמר לך זה כנגד י' ג' מידות של רחמים? אולי י' ג' הוויה זה כנגד י' ג' שנות בר מצווה. מי אמר לך שזה נגד ביקורים? כנגד י' ג' מידות של רחמים. אומר הספר משך חומה, פשוט מאוד. כי י' ג' מידות של רחמים, איפה נמצאות בתורה? בפרשת כי תישא, פסולך. משה רבינו מבקש לראות את כבודו של הקדוש ברוך הוא, ושם בפרשת כי תישא מופיע השם, השם כל רחום וחנון. איך הפרשה של י' ג' מידות של רחמים מסתיימת? ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. זה סיום של י' ג' מידות של רחמים. אומר המשך חוכמה, יוצא שהי' ג' מידות של רחמים קשורות לעניין הביקורים. משמע מכאן שמי שמביא ביקורים זוכה לי' ג' מידות של רחמים. אז כמובן שצריך להעמיק בזה ולדעת מה הקשר בין ביקורים לבין י' ג' מידות של רחמים. אבל אנחנו בעזרת השם ננסה להסביר נקודה אחת בעזרת השם במצוות הביקורים, וממנה אולי בסייעתא דשמיא נוכל להבין מה המעלה הגדולה שישנה במצווה הזאת, וממנה נתחבר אל ראש השנה. האלשיך הקדוש במשך 4 עמודים מנסה להסביר את חשיבות מצוות הביקורים. מה יש במצוות הביקורים שהיה כדאי עבורה לברוא את העולם? ובתוך הדברים שלו, כותב האלשיך הקדוש, מצוות הביקורים זוהי מצווה שבעצם אדם לומד להודות לקדוש ברוך הוא על תאנה אחת להגיד תודה רבה. אדם משבית את עצמו מהעבודה שלו ועולה לירושלים כדי להביא תאנה, להביא רימון, להביא אשכול ענבים אחד. ומזה האדם מכניס לעצמו דבר ראשון, שלא כוחו ועוצם ידו עשה לו את החיל הזה. זה שהוא זכה, ברוך השם, שהאילנות עשו פרי והוציאו פירות, אדם יכול להגיע להרגשה, הנה, זרעתי, הנה נתתי, הנה דישנתי, הנה זמרתי, עשיתי את כל הפעולות, ברוך השם, אני עשיתי את זה. ויגיע להרגשה של וישמן ישורון ויבט. בעצם, אומר האלשיך הקדוש, אילו היית שואל אותי למי מגיע פירות, הייתי אומר לך, לפחות 50% מגיע לקדוש ברוך הוא. אמנם אתה נתת את האילן, אמנם אתה זמרת אותו, אמנם אתה זיבלת אותו, אבל את הגשם נתן הקדוש ברוך הוא, את האדמה של ארץ ישראל הוא נתן לך, הוא נתן לך גשם, הוא נתן לך שמש, הוא נתן לך רוחות, נתן לך הכל. אז לפחות 50%, אתה עריס שם בשדה, 50% מגיע לבעל הבית. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני מבקש ממך? קח את הכל, לא רוצה כלום. תביא לי תאנה אחת. תביא לי אשכול ענבים אחד, תביא לי רימון אחד, לא מבקש יותר. זה הדבר הכי שאני מבקש. בזה האדם משריש בעצמו, א', שהוא לא כפוי טובה, וב', שזה לא שלו. כותב האלשיך הקדוש, אין לך מושג כל עניין בריאת האדם, בשביל מה האדם נברא. להודות לקדוש ברוך הוא שבראו, זה תכלית האדם. אנחנו אומרים בשבת שכן חובת כל היצורים לפניך השם אלוקינו. מה חובת כל היצורים? להודות. זה חובת כל היצורים. נבראת, אתה חי, אתה נושם, אתה קם. המילה הראשונה שאתה פותח את הבוקר. בקושי פתחת עיניים. מה אתה צועק? יהודי, מה צועק דבר ראשון? מודה.
מודה אני לפניך, זה ההודעה. דבר ראשון, כשאדם בא ומודה לקדוש ברוך הוא על תאנה אחת, על רימון אחד, על אשכול ענבים אחד, זה משריש באדם את מידת הכרת הטובה, שזה הבסיס הגדול לעבודת השם. כך כותב האלשיך בדבריו המרגשים כל כך, כדאי לקרוא את הדברים בפנים. והנה כתבנו, כי עיקר כוונתו יתברך להרחיקנו ממידת כפוי טובה, ולהביאנו אל גדר החזק טובה כראוי, כי הוא גדר גדול ועיקר גדול בכל ענייני ועיקרי הדת, כי בו תלוי כל עבודת האלוקים, להכיר, וזה קשור אלינו מוצאי שבת, כי הנשמה לא יתברך, והגוף פועלו, וכולנו עבדים לא יתברך, שבשכר זה הוא מקנה להם את הארץ למורשה, ואם לאו הארץ תעזב מהם. ומהכרת הטובה הזו, שאדם מביא בתאנה אחת וברימון אחד, מזה הוא מגיע להכרת טובה לכל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו. אלה דבריו של האלשיך הקדוש, בקצרה ממש, הבאתי אותם משרצי יעיין שם בפנים. רבותיי, עם אלה הדברים, הייתי רוצה לשאול שאלה נפלאה ביותר. ששואל השאלה הוא רבנו ירוחם ממיר. רק אולי לפני זה נביא עוד נדבך אחד. אומר רבנו עובדיה ספורנו, עכשיו תבין טוב מאוד. אומר רבנו עובדיה ספורנו, ביקורים זה לא לכהן. למי אתה מביא את הביקורים? חלה זה לכהן, מעשרות זה לכהן. ביקורים אתה יודע למי שייך. ביקורים נותנים לקדוש ברוך הוא. ולכן כתוב בפסוק, ולקח הכהן התנא מידיך והניחו לפני מזבח השם אלוקיך. למה? ללמדך שהביקורים שייכים לקדוש ברוך הוא. רק הוא יתברך שמו, אמר שתיקח את הביקורים אחרי שענבת אותם תנופה ותיתן אותם לכהן. אבל כשאתה עולה לירושלים, שאלנו מקודם, למה בכל המתנות של הכהונה קוראים לכהן וכאן מביאים את זה לירושלים? כי כאן זה לא לכהן, כאן זה לקדוש ברוך הוא. רק אחרי שאתה עושה את מצוות הביקורים, אתה אומר מקרא ביקורים, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תיקח את זה ותיתן את זה לכהן. עד כאן הדברים של רבנו עובדיה ספורנו. רבותיי, רבנו ירוחם ממיר, בספרו דעת תורה, ואותו דבר תמצאו בספרו דעת חוכמה ומוסר, שואל שאלה עצומה. ליל הסדר שחגגנו לפני 5 חודשים, ונחוג בעזרת השם בעוד 7 חודשים פעם נוספת, בנוי על מצוות מקרא ביקורים. מה בעל הגדה אומר? כל ההגדה של פסח, על מה בנויה? למי שעוד זוכר. מה? הכל מקרא ביקורים. הארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. בא בעל הגדה שם מסביר כל קטע. וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. ויגר שם מלמד שלא ירד יעקב אינו להשתקע. במתי מעט, שנאמר ב-70 נפש. ויהי שם לגוי, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם. הפסוק הבא, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. ויראו אותנו המצרים כמו שנאמר, רב הנתחכמה לו, ויענונו כמו שנאמר. הכל בנוי על מה? על מקרא ביקורים. שואל הספר דעת תורה, תימה, למה בעל ההגדה צריך להביא פסוקים ממקרא ביקורים ולפרש אותם? תביא פסוקים מאיפה? תביא פסוקים מפרשת שמות, ואירה, בוא, בשלח, אלה הפסוקים שעוסקים ביציאת מצרים. מה מצא בעל הגדה להביא פסוקים דווקא ממקרא ביקורים? שאלתו של הספר דעת תורה לרבי ירוחם ממיר בפרשת השבוע. ותשובתו היא נפלאה. אומר רבנו ירוחם ממיר, כולם אומרים שמצוות ליל הסדר היא מצווה שנועדה לחזק את האמונה בקרב עם ישראל. זה מצוות ליל הסדר, זה נכון? אבל חוץ ממצוות סיפור יציאת מצרים, לספר את ניסי יציאת מצרים, בלילה הזה ישנה מצווה נוספת. מהי המצווה הנוספת? להודות לקדוש ברוך הוא שהוציא אותנו ממצרים. אז מה אתה מתחיל? אתה לא מתחיל מיציאת מצרים, ממה? ארמי עובד אבי וירד מצרים, אתה מתחיל משם, מיעקב אבינו. למה? כי סדר ההודעה שמודים לקדוש ברוך הוא, לא מודים רק על המצב העכשווי. מודים ממתי? מההתחלה של יעקב אבינו, זה תחילת ההודעה. משם מתחילים להודות לקדוש ברוך הוא, מארמי עובד אבי.
עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בא רבנו ירוחם ממיר, ואומר יסוד אור לעיניים, רבותיי, אור לעיניים. ישנה מצווה שאנחנו מקיימים אותה כל יום, והיא כמו מצוות הביקורים. כל יום מקיימים מצווה כמו מצוות הביקורים. איזה מצווה זו? מה עושים? מודים דרבנן. זה כמו ביקורים? אתה אומר הרמי עובד אבי? אני אומר כמו מקרא ביקורים. אני אדבר לך מקרא ביקורים. אתם רוצים לראות איפה? בוא נלמד מה שאנחנו עושים כל יום למי שעושה. אומרת התורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. ואכלת, אכלת משהו, מה? כזית לחם, וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אכלת כזית לחם, בבקשה ממך, תגיד לי תודה רבה על הלחם, ותגיד לי תודה רבה על מה? על הארץ. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, לא רק על מה שאכלת, אלא גם על הארץ הטובה אשר נתן לך. התחיל לרדת מן במדבר, תיקן להם משה רבינו ברכת הזן. גמרא מסכת ברכות דף ממחת, משה תיקן להם בירידת המן ברכת הזן. מה כתוב ברכת הזן? הזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד וברחמים. הוא נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו. לא מוזכר פה ולא במילה אחת תודה רבה על ארץ ישראל. למה? משה רבינו לא נכנס. משה רבינו לא נכנס, אז לא אמר תודה רבה על ארץ ישראל. מי תיקן להם את הברכה השנייה על ארץ ישראל? מי תיקן? יהושע בן נון. אותה גמרא, ברכות ממחת, יהושע בן נון תיקן להם לומר ברכת על הארץ ועל המזון. אז בוא בבקשה נקרא את הברכה שברך תיקן יהושע בן נון. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברוי. נודה לך, השם אלוקינו, אן שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה. זהו, נגמר, לא? אמרת תודה רבה על הלחם, מאזן את העולם כולו. אמרת תודה רבה על הארץ, די, גמרנו. זה לא נגמר פה. איפה זה ממשיך? עד שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ועל שוצאתנו השם אלוקינו מארץ מצרים, ובדיתנו מבית עבדים, ועל בריתך שחתמת בבשרנו, ועל תורתך שלימדתנו, ועל חוקיך שהודעתנו, ועל חיים חן וחסד שכוננתנו, ועל אכילת מזון שאתה שם ומפרנס אותנו תמיד, בכל יום ובכל עת ובכל שעה. איפה כתוב בתורה שצריך זה נוסח הברכה שתיקן יהושע בן נון? הקדוש ברוך הוא יתברך שמוציבה אותנו לברך שתי ברכות על האוכל ועל הארץ. אז מה צריך לברך? הזן את העולם כולו על האוכל, נודה לך השם אלוקינו השנחת על אבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ברוך אתה השם על הארץ ועל המזון. שואל רבי ירוחם ממיר, תסביר לי איפה כתוב באיזשהו מקום שברכת המזון צריכה להיות בנוסח הזה, שמה? על ברית ועל תורה ועל מצרים ועל בית עבדים ועל מה? שאתה זן ומפרנס אותנו תמיד בכל יום ובכל עת ובכל שעה. תודה רבה לא על הפרוסה הזאת, על אתמול שברוך השם אכלתי והכל עבר בשלום, ועל שלשום שאכלתי והכל עבר בשלום, ועל שבוע שעבר ועל לפני שנתיים ועל לפני 30 ו-50 שנה. שאתה זן ומפרנס אותנו תמיד בכל יום ובכל עת ובכל שעה. מה זה תמיד? תלוי בן כמה אתה. אם אתה בן 90, תודה רבה על 90 שנה. וכל זה, ועל הכל השם אלוקינו אנחנו מודים לך. שואל רבי ירוחם ממיר, איפה זה כתוב? בתורה כתוב לך משפט אחד. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על מה? על מה שאכלת ועל הארץ הטובה אשר נתן לך. מאיפה לקח יהושע בן נון להכניס תודה רבה על ארץ ישראל? כתוב
יציאת מצרים, עובדן עומת עבדים ותורה וברית וחוקים, מי ביקש ממך? ועל האכילת מזון שאתה זן ופרנסתן 50 שנה, להגיד על זה תודה רבה. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב שאלתו של רבי ירוחם ממיר? בדדיי, מה השאלה? כן. זן, זן. אבל מה יש שם ה' נוספת? כתוב הזן. מה אתה עושה עם ה'? ה' זה הלפתן בטח. טוב. רעיון יפה, מאיפה זה? מי אומר את הרעיון? מגיע מ-18. מצוין. טוב. שאלתו של רבי ירוחם ממיר, מאיפה לקח יהושע בן נון את הצורך הזה להגיד תודה רבה על יציאת מצרים? אומר רבנו ירוחם ממיר, פרשת ברכת המזון, זה ההודעה שאנחנו אומרים בכל יום כמו ביקורים. מה סדר הביקורים? אדם עודה ממתי? ארמי עובד אביו, וירד מצרים, אב היגר שם עם תימאת, והיא שם לגוי גדול עצום ורב. ומה המשך? ואתה הבאת אותנו לארץ ישראל, ואחרי שהבאת אותנו לארץ ישראל, אנחנו מודים לך ריבונו של עולם. על מה? על הכל. וניצק אל השם אלוקינו, וישמע השם את קולנו, ויוציאנו השם, ויביאנו אל המקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש, ואתה הבאתי את ראשית פרי האדמה, והנחתו לפני השם אלוקיך. פירוש הדבר, אומר רבנו ירוחם, שההודעה בברכת המזון, שיהושע בא ותיקן ברכה על ארץ ישראל עם כל המסתעפים, מאיפה זה בא? זה מגיע ממצוות הביקורים. זה השורש והמקור. אם אלה הדברים רבותיי, אני רוצה לומר יסוד. ואולי היסוד הזה יהיה לנו פשט נפלא ביותר. אני לא זוכר אם סיפרתי את זה פה או סיפרתי את זה במקום אחר, אבל לא משנה, בכל מקום שתשמעו הסיפור הוא טוב. סיפר לי אברך, ששמע את זה מאברך אחר, אבל זה לא הרבה, עבר הרבה, כי בדרך כלל אם זה עובר הרבה, יותר משלוש כלים, אז זה כבר מצטנן. זאת אומרת, עוד אפשר לחשוד שזה באמת שמרו על האותנטיות. בא לגור לידו שכן חדש בירושלים, נכנס לדירה של שתי חדרים, יהודי שעבר שואה, ובא לגור ליד הבנים שלו בירושלים. הוא אומר, בחג הסוכות, הוא עשה סוכה בחצר, והסוכה שלי הייתה לידו בחצר. שמעתי אותו לברך ברכת המזון והתרגשתי. איך שהוא מברך ברכת המזון, מילה במילה, כמונה מאות ממש. ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם. מסביר לעצמו מה זה אלוקינו, שוהה שנייה אחת, היה ויהיה, אלוקינו תקיף ובעל כל היכולות. וחושב, גומר ברכת המזון, אני מסתכל על השעון, בטח, רבע שעה. אמרתי לעצמי, תראה, אדם שהוא בא לבית, אדם שהוא יחורה, נראה יהודי פשוט, ברכת המזון רבע שעה, התפלאתי. חשבתי, אולי חד פעמי? אומר, לא, מה פתאום, למחרת בבוקר אותו דבר. אמרתי, אולי יהודי הזה צדיק נסתר? אני הולך לראות איך הוא מתפלל 18. נו, הלכתי לבית הכנסת איפה שמתפלל מנחה ערבי, ראיתי מנחה ערבית לוקח לו תפילת עמידה 5 דקות. נו, 5 דקות, אמרתי, נו, זה מנהג בלבטים, 5 דקות, זה בסדר גמור. 5 דקות, 18 תפילת עמידה, ורבע שעה ברכת המזון, מה זה? מה פשרם של דברים? חיכיתי להזדמנות הזאת, ושהגיעה ההזדמנות, הוא גמר לברר ברכת המזון, נכנסתי לסוכה. ושאלתי אותו, תגיד, מה פשר הדבר בברכת המזון, שאתה מעריך כל כך הרבה? אמר לו, יהודי, אני אספר לך סיפור. אני עברתי שואה. כשהייתי ילד קטן, למדתי בחיידר, בוורשה, בלובלין, בפוילין. הגיע ערב ראש השנה, הגיע לדבר בפני תלמידי התלמוד תורה, הגיע לדבר רבי מאיר שפירא מלובלין, מייסד מפעל הדף היומי. הוא דיבר בפני הילדים ואמר לילדים, רבותיי, נמצאים ערב ראש השנה,
כל אחד צריך לקבל קבלות חדשות. אמר להם רבי מאיר שפירא, נותן לכם עצה ילדים, תשמעו לי, תודו לי אחר כך. תקבלו על עצמכם לברך ברכת המזון בכוונה. למה אני אומר לכם את זה? משום שהבאר היטב במשנה ברורה מובא שאדם שמברך ברכת המזון בכוונה מובטח לו שלא יחסרו מזונותיו כל החיים, מזונותיו יהיו מצויים לו ולא ישלוט בו לא חרון אף, לא שצף ולא קצף. אמר רבי מאיר שפירא, משום שברכת המזון מאלף מבית של ברוך עד השלום המם האחרונה לא מופיעה האות פי סופית. פי כפופה יש, פותח את ידיך, פי סופית אין. אדם שמברך ברכת המזון בכוונה לא ישלוט בו לא אף, לא שצף ולא קצף. סיפר לו אותו יהודי, אני הייתי בשואה, קיבלתי על עצמי בתור ילד, כשהייתי בשואה כבר הייתי בחור, מעולם לא חסר לי מזונות בשואה, תמיד הייתי ליד מטבח באיזושהי אמתלה שאני טבח מול משנה או טבח סגן טבח, תמיד הייתי שם וזכיתי, אומר, לאוכל כל הזמן. פעם אחת נקלעתי בשואה לסכנת מוות ואז הרמתי ידיי לשמיים, אמרתי, ריבונו של עולם, אני כבר שנים מברך ברכת המזון בכוונה. והבאר היטב אומר שמברך ברכת המזון בכוונה לא ישלוט בו לא חרון אף, לא שצף ולא קצף. אז ריבונו של עולם, יש לי צ'ק של הבאר היטב, אז ריבונו של עולם, תציל אותי בבקשה ממך. וניצלתי. עד כאן הסיפור שהוא סיפר. שאלתי את עצמי שאלה, למה הבאר היטב אומר את זה רק על ברכת המזון? יש לנו מצוות דאורייתא של קריאת שמע, למה הוא לא אומר שאדם שאומר קריאת שמע בכוונה מובטח לו שלא ישלוט בו חרון אף? נכון, יש שם הפה, כתוב וחרה אף השם בכם, יש שם הפה סופית. מצננים את הגיהנום? אז תיתן חוץ מזה, תיתן לו שלא יחסר לו מזונות ושלא ישלוט בו חרון אף. יש עוד ברכה, תמיד אמרתי לעצמי, כי ברכת המזון זה אחת משתי ברכות שהן מדאורייתא. כל ה-98 ברכות שאנחנו משתדלים לברך בכל יום, הכל דרבנן. שני ברכות יש לנו מדאורייתא, ברכת המזון וברכת התורה. למה הוא לא אומר את זה על ברכת התורה? התשובה פשוטה, אם אומר לנו רבנו ירוחם ממיר שאדם שמברך ברכת המזון, סדר ההודעה של ברכת המזון היא כמו הבאת ביקורים, אז כמו בהבאת ביקורים יוצאת בת קול משמיים ואומרת כן תזכה לשנה הבאה. למה? כי אדם שיודע להגיד תודה רבה על תאנה שביקרה ועל אשכול שביקר ועל רימון שביקר, אדם שיודע להגיד תודה רבה על זה, אומרים לו כן תזכה לשנה הבאה. אדם שיודע להגיד את סדר ההודעה של הביקורים, נודה לך השם אלוקינו, על מה? על שנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ולא גמרת עם זה, אתה ממשיך הלאה, ועל שוטטנו מארץ מצרים ובדיתנו מבית עבדים, ועל בריתך שחתמת בבשרנו, ועל תורתך ועל אכילת מזון שאתה זן ופרנסתנו תמיד בכל יום ובכל עת ובכל שעה. אדם שככה מודה לקדוש ברוך הוא, אדם כזה, אומר רבי היטב, כשהוא מברך ברכת המזון הוא יזכה שלא ישלוט בו לא חרון אף ולא שסף ולא כסף. למה? כי אדם כזה יודע להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל. עם אלה הדברים, רבותיי, בוא נלמד. נשמת כל חי, שיהודי אומר אותו בשבת קודש, שיהודי אומר אותו בהתרגשות בליל הסדר, שיהודי צריך להגיד אותו בכל פעם שעולה על ליבו להכיר אותה על הקדוש ברוך הוא. תשימו לב, הוא לא מודה רק על הניסים שלו, הוא מודה, ריבונו של עולם, על מה? הילו אומר, פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גלה, וסבתותינו שבח כמחבר הקיע. אין אנחנו מספיקים להודות לך השם אלוקינו ולוקי אבותינו, לברך את שמך מרכינו, על אחת מאלף אלפי אלפים ורבי רבעות פעמים הטובות. על מה אתה מתחיל להודות? ממצרים גאלתנו,
ומבית עבדים פדיתנו, ברעב זנתנו, ובסובע קלקלתנו, ומחרב הצלתנו, ומדבר מלטתנו, ומחלאים רבים ונאמנים דיליתנו. אחרי שאתה אומר ומודה על יציאת מצרים, אתה מתחיל להודות על עצמך. אתה אחרי שאתה מודה, אתה מודה ריבונו של עולם, על כל האיברים שאתה עובד אצלנו, על כן איברים שפילקת בנו, ורוח ונשמה שנפחת באפנו. אתה מודה לקדוש ברוך הוא על מה? על כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לך. זה סדר ההודעה, שאדם מכיר טובה לא רק על מה שהוא קיבל. קיבלת תאנה, אתה לא אומר תודה רבה על תאנה. על מה אתה אומר תודה רבה? על תאנה, על הארץ, על יציאת מצרים, על בית עבדים, על תורה. אדם שמודה בצורה הזאת, זאת צורת ההודעה של ביקורים, וכך אדם צריך להודות. עם אלה הדברים, רבותיי, בוא נלמד דבר שהשבוע אנחנו יכולים להתפלל 50 שנה, לא הבנו מה אנחנו אומרים. פותחים את סדר תפילת שחרית עם ברכות השחר, זוקף כפופים, מלביש ערומים, פוקח עברים, מודים, מודים, מודים. מתחילים, אומרים קורבנות, אומרים קדיש דרבנן, מתחיל סדר התפילה, נוסח ספרד. הודו להשם קירו בשמו, דבר ראשון מודים. פתחת מודה אני, מגיע סדר התפילה, הודו. על מה אתה מודה? שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, תפרסם הכל. זה עבודה שלך, שכן חוב על כל היצורים להודות. רבותיי, בוא נלמד קטע. אשר קראת את אברהם ושבועתו לישחק, ויעמידה ליעקב לחוק לישראל ברית עולם. הכל זה פסוקים בספר דברי הימים, ויש לו מקבילה בתהילים קופי. למור לך אתן ארץ כנען. למי הוא אמר? לאבות הקדושים. הבטיח להם את ארץ ישראל. ביותם מתי מספר, כשאבות הקדושים היו מעטים, מי היה כאן? אברהם בא עם שרה אמנו. יצחק אבינו ורבקה. כמה יהודים חיו פה? אברהם שתיים. יצחק אבינו ורבקה כבר ארבע. כמעט וגרים בה. בקושי גרו פה. והתהלכו מגוי אל גוי. אברהם אבינו רק הגיע לארץ ישראל, התחנה הבאה שלו, מצרים. חזר ממצרים, לאיפה הוא מגיע? לגרר. בכל מקום שהוא מגיע, לא עושים לו צרות. מגיע לפרו, לוקחים את שרה. מגיע לאבי מלך, לוקחים את שרה. והתהלכו מגוי אל גוי וממלכה אל עם אחר, לא הניח לאיש לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. מה זה לא הניח לאיש לעושקם? אומר רש"י בדברי הימים, הקדוש ברוך הוא לא נתן לפרעה לגעת בשרה, הוא נביא לו נגעים גדולים. אבי מלך בא אליו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, הנך מת על האישה אשר לקחת. מגיע לבן, רוצה לגעת ביעקב אבינו, מגיע אליו הקדוש ברוך הוא בחלום הלילה, ישמר לך. אומר הפסוק, לא הניח לאיש לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. רבותיי, מה זה קשור לתפילה? אתה בא להגיד הודו להשם, אתה בא להודות, על מה אתה מודה? אתה לא מודה רק על עצמך. על מה אתה מודה? ריבונו של עולם, אם היית מניח לאיש לעושקם ושרה אימנו חס וחלילה הייתה נתמת, אז מה הייתה הצרה? רחמנא ליצלן, לא היה עם ישראל, לא היה אברהם, לא היה שרה, לא היה יעקב, לא היה עם ישראל. אז עכשיו שאתה אומר תודה רבה, על מה אתה אומר תודה רבה? אתה אומר תודה רבה לא רק על מה שאתה זכית, אלא אתה אומר תודה רבה על כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה לכל האבות הקדושים שאתה כתוצאה מהם. זה סדר ההודעה, שאדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל לומר דבר נפלא. בשעה שנכנס מביא הביקורים לעזרה ומביא את הביקורים, אמרנו, אז כל הדרך הוא שר. בהתחלה הוא שר, שמחתי באומרים לי ברית השם נלך. הוא מגיע לרחוב יפו בירושלים, הוא אומר, עומדות היו רגלינו. הוא בא עם הסלצלה של הביקורים לתוך הר הבית, מה הוא שר? הללו כל בקודשו, עד כל הנשמה תהלל יה הללויה. מה זה קשור לביקורים? אומרים המפרשים, כשהוא מביא ביקורים, הוא אומר תודה רבה לא רק על הביקורים. ריבונו שלם, הגעתי להכרה להגיד לך תודה רבה.
על כל נשימה ונשימה שאני נושם. מהביקורים באים להודות לקדוש ברוך הוא לא רק על התאנה, לא רק על הרימון. על מה הוא מודה? על כל הנשמה, אומרים לך, זה על כל הנשימה. הוא נכנס לתוך העזרה, מה אומרים הלווים? הרוממך השם כי דיליתני ולא שימחת אויבי לי. מה זה קשור? אומר המבאר שנקרא משנה ראשונה. אתה יודע למה זה קשור? זה קשור שדוד המלך הודה ולא שימחת אויבי לי, גם אתה עכשיו בביקורים אומר. ארמי עובד אבי, אותו לבן רצה לעקור את הכל. דוד המלך גם הודה לקדוש ברוך הוא. ארוממך השם כי דיליתני ולא שימחת אויבי לי. אומר רבי סרזלמן מלצר, דוד המלך מתי אמר את השיר הזה? את השיר הזה הוא אמר בשעה שהוא קנה את השטח לבית המקדש. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הוא לא חנך את בית המקדש. מי חנך את בית המקדש? שלמה. אז מה אומר מזמור שיר? על זה שהיה לו חלק בזה לקנות את השטח לבית המקדש, הוא הודה לקדוש ברוך הוא. מה הוא הודה לקדוש ברוך הוא? הוא הודה לקדוש ברוך הוא על עוד דבר באמצע. מה קרה לדוד המלך? דוד המלך היה חולה, ודוד המלך נרפא מהחולי שלו, ברוך השם, והודה לקדוש ברוך הוא. אבל עכשיו שהוא קנה את השטח לבית המקדש, הוא הודה לקדוש ברוך הוא על דבר נוסף. על מה? אלוקיי, שיבתי אליך ותרפאיני. שואל רבי סרזן מלצר, מה קשור עכשיו שהוא מודה על זה ששיבתי אליך ותרפאיני? מה זה קשור עכשיו? מה התשובה? אומר רבי סרזן מלצר, דוד המלך כבר הודה לקדוש ברוך הוא שהוא נרפא מהחולי שלו מזמן, אבל עכשיו שהוא ברוך השם קנה את השטח לבית המקדש, חזר דוד המלך והודה לקדוש ברוך הוא עוד פעם, ריבונו של עולם, עברית אותי מחולי, נתת לי בריאות. ריבונו של עולם, אני מכיר לך טובה על זה שעברית אותי, אם הייתי חולה ומת, לא הייתי קונה את בית המקדש, לא הייתי קונה את השטח. אז דוד המלך חזר להודות לקדוש ברוך הוא על מה? שפעם הוא היה חולה ונרפא מחוליו. יוצא שלמדנו מכאן צורת ההודעה, איך בן אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מקבל הודעה כשהיא מושלמת, הוא מודה לא רק על התאנה, הוא מודה מארמי עובד אבי, וירד מצרימה, גלות מצרים, יציאת מצרים, עד שהוא בא ולהודות על התאנה הזאת. זה נקרא הודעה מושלמת. יהושע שתיקן ברכת תודה על המזון ואמר תודה רבה על הארץ, הוא עשה בדיוק כמו ביקורים. כמו ביקורים מתחיל בעניין ארמי עובד אבי, גם הלך יהושע ואמר, אני מודה לך ריבונו של עולם, לא רק על הארץ שהנחלת על אבותינו, על ארץ חמדה טובה, אני מודה לך על התורה ועל הברית, אני מודה לך על הכל. זוהי צורת ההודעה המושלמת. אם אלה הם פני הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא נוכל להגיע לראש השנה. רבותינו, במדרש שנקרא משנת רבי אליעזר, לרבי אליעזר ברבי יוסי הגלילי, אומר המדרש, אל תהיו כפויי טובה, שכפוי טובה איננו יכול להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. כל עניין המלכת הקדוש ברוך הוא למלך יונק ממה? יונק מהכרה טובה, שבן אדם מודה לקדוש ברוך הוא על מה שהוא נתן לו, ושמודה לקדוש ברוך הוא על מה שהוא נתן לו, הוא ממליך אותו למלך. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נעמוד על נקודה אחת לפני שנסגור את כל הפינות. מה עכשיו? מה השאלה? על מה צריך לשמור עליה? על מה השאלה? מה התשובה?
נו, מה התשובה? תגיד אתה. נו, תגיד אתה. אתה צריך להגיד את התשובה. תגיד אתה את התשובה. נו, כבר שאלת את זה. שאלנו מה התשובה. טוב, אז אם אין לך תשובה, אז נדבר על זה בעזרת השם בשבוע הבא בלי נדר. כי זה קשור לראש השנה, אתה יודע. מתי זה קרה? אז זה קשור לראש השנה. נכון. אז בעזרת השם, עד שבוע הבא תביא תשובה. יש לך שבוע שלם לחשוב על השאלה הזאת. טוב, רבותיי, בואו אנחנו רוצים להגיע לנקודה אחת. אמרנו מה שאומר המשנת רבי אלעזר אברהם ורבי יוסי הגלילי. כפוי טובה איננו יכול להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. למה? הוא חושב שהכל מגיע לו. הכל מגיע לו. אומר בעל חובת הלבבות, דע לך, שאדם שהוא גס רוח, הוא לא מכיר טובה לקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה? אומר, מה שהוא נותן לי זה לא מספיק לעומת מה שמגיע לי. על מה אני אגיד לו תודה רבה? תודה רבה אם הוא נותן לך ביד נדיבה. אבל אם הוא נותן לך ביד מניבה, מגיע לי הרבה יותר. אז אם אדם חושב שמגיע לו הרבה יותר, אז הוא לא אומר תודה רבה. אומרת הגמרא ברכות נונחת, אורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שטרח בעל הבית, לא טרח אלא בשבילי. הוא מגיע למי שאומר, איזה אוכל עשיתם בן פורת יוסף. לא להאמין, הכל בשבילי? יוצא מן הכלל. גם מרק גריסים, וגם מרק שועית, וגם בשר, וגם בקר, וגם... לא להאמין. אורח רע, מה הוא אומר? מה הוא עשה? לא עשה שום דבר. עשה הכל בשביל המשפחה שלו. לא, מה עשה בשבילי? שם בתוכו חצי שועית. על מה אני אגיד לו תודה רבה? בעל גאווה אומר, מגיע לי, אומר חובת הלבבות. מגיע לי, אז מה אני אגיד לו תודה רבה? מישהו אומר תודה רבה לביטוח לאומי על קצבת ילדים? זה מגיע לי, מה נגיד תודה רבה? מגיע לי, יצאתי לפנסיה, מגיע לי קצבה? אתה קשר ביטוח לאומי, תודה רבה, אומר, למה שנגיד תודה רבה? זה מגיע לי. אתה אומר תודה רבה כשאתה מרגיש שלא מגיע לך. לא מגיע לך ונותנים לך, אז זה אתה אומר תודה רבה. אומר חובת הלבבות, גסי הרוח וכפויי הטובה, אומרים הכל מגיע לי, לא צריך להכיר לו טובה. גם של אותם אנשים. רבותיי, להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, צריך דבר אחד. לדעת שלא מגיע לך כלום. כלום לא מגיע לך. לעומת מה שאתה עושה בעולם הזה, ומה שהקדוש ברוך הוא מטיב לך, אתה עושה אפס ומקבל הכל, באופן יחסי. תראה מה הקדוש ברוך הוא נותן לך. מה אומרת הגמרא? מה יתונן אדם חי, גבר על חטאיו? מה אתה מתלונן? לא דייך שאתה חי? על מה אתה מתלונן? תבדוק את החטאים שלך. אומר חובת הלבבות, דרכו של כפוי טובה, לומר, לא מגיע להגיד תודה רבה. שורש המלכת הקדוש ברוך הוא ושורש הבקשה של סליחה על האבונות מגיע מדבר אחד, כשבן אדם מרגיש עד כמה הקדוש ברוך הוא נותן לו. מאיפה זה נלקח? אומר הספר נועם שיח של הגאון רב שניאור קוטלר, אומר דבר נפלא. חז"ל אומרים בואו ראה לאי מנו הודתה לקדוש ברוך הוא שזכתה בילד רביעי. על פי החשבון שלה היה, אם כל אמא יש 12 שבטים, צריך להיות לכל אמא 3 ילדים. היא פתאום ראתה שהיא ילדה ילד אחד יותר מאשר כולם. מה היא קרא לו? יהודה. הפעם הודה את השם. אומרים חז"ל במדרש רבה, הפעם הודה את השם, עבדו כל בניה בעלי הודעה. הילדים שלה היו בעלי הודעה. עוד לפני שמגיע דוד המלך, שהיה צאצא של יהודה, ומה הוא עשה? תהילים. 70 שנה של הודעה לקדוש ברוך הוא.
אני מדבר עוד לפני דוד המלך. לפני דוד המלך נולד יהודה. יהודה אמר צדקה ממני. על מה אומר צדקה ממני? שבא תמר ושאלה אותו הקרנה למי החותמת והפתילים, אומר יהודה צדקה ממני. שואל הגאון רב שניאור קוטלר, אני לא מבין, צדקה ממני זה וידוי שהוא מודה על החטא. לאה הודתה על זה שהיא קיבלה ילד. מה אומרים לנו חז"ל? היות ולאה הודתה שנולד לה ילד, עמדו בעלי הודאה. מה בעלי הודאה? מי בעלי הודאה? יהודה שאמר צדקה ממני. שואל רב שניאור קוטלר, אני לא מבין, צדקה ממני בגלל שהודתה לקדוש ברוך הוא? אומר רב שניאור קוטלר, זה אותו שורש. מי שמודה לקדוש ברוך הוא על מה שנתן לו, יולד ילדים שיודעים להודות לקדוש ברוך הוא שהם עברו עבירה. זה השורש הזה שבן אדם מגיע להכרה, ריבונו של עולם, נתת לי כל כך הרבה, אתה נותן לי כל כך הרבה, איך יכולתי לפגוע בך? רגש ההודיה מביא הודעה על החטא. עם אלה הדברים רבותיי, אני רוצה לעמוד בנקודה אחת ובזה לסיים. נותרו לנו עוד 10 ימים, שני שליש מחודש אלול כבר מאחורינו. נותרו לנו עוד 10 ימים. בעזרת השם, מוצאי שבת, יצטרפו בני עדות אשכנז לאחינו בני עדות המזרח, שכבר אומרים סליחות, מבקשים סליחות כבר למעלה משבועיים. במוצאי שבת נצטרף אנחנו אליהם, בסייעתא דשמיא, בבקשת סליחות. בקשת סליחות צריכה לבוא מתוך הכרה שאיך יכולנו לחתור, איך יכולנו כך להתנהג אל הקדוש ברוך הוא, שהוא כל כך הרבה מיטיב איתנו. האדם שבא בהרגשה כזאת, הוידוי שלו הוא וידוי אמיתי. אם אדם אומר, תראה, היד הזאת כמה תומכת בי ואני מכה אותה כל הזמן. הרגשה כזאת מביאה את האדם לשברון לב. איך יכלתי לעשות את זה לאבא שלי? רבותיי, נותרו לנו 10 ימים. אני בטוח שכל הציבור הקדוש היושב כאן, יש לו כבר באמתחתו רשימת בקשות לקראת השנה החדשה, שנת תשע"ו. יש רשימה של רכש, שדרוג וכמה וכמה בקשות נוספות. אני לא הולך למנות כל אחד ואחד מה יש לו ברשימת הבקשות, אבל אני בטוח שכל אחד כבר על הלב יש לו, ברוך השם, שדרוג בפרנסה, וכמובן בחינוך של הילדים, ונחת ובריאות, והשכנים שיהיו טובים, והמשפחה. הרי אנחנו נאמר מה שאומרת הגמרא, הזכרנו אותה בתחילת השיעור, תכלה שנה וקללותיה. רבותיי, מישהו מאיתנו מרגיש שהשנה שעברה לה והייתה כזאת כללה? אני בטוח שרוב היושבים כאן, אם היו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה, היו אומרים, ריבונו של עולם, קח את התיק, תעביר אותו, אל תפתח. כמו שהוא, תשאיר אותו סגור, אל תפתח, אל תגרע ואל תוסיף. ככה תעשה וי, אושר התקציב לשנה הבאה. אל תפתח את התיק בכלל. אבל אנחנו נאמר, נקרא את הכללות ונגיד, תכלה שנה וקללותיה. למה? כי יש לנו בעזרת השם רשימת בקשות, ויחסית לבקשות שיש לנו, אז מה שהיה לנו זה כללה. נו, עומד בן אדם בראש השנה, בן פורת יוסף, באים הגאונים ומוסיפים לנו בגימל ברכות ראשונות, בקשה, זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוקים חיים. מה אני מבקש כולו, ריבונו של עולם? קצת חמצן. אין לי שום בקשות, קצת אוויר, זה מה שאני מבקש. מינימום של בקשה. אוויר? אני אקח אותך, יש בית חולים ביד אליהו, קוראים לו ראות. יש שם 7 קומות של אנשים שמקבלים רק אוויר. לכל אחד יש בלון, מקבלים כל היום אוויר. אתה רוצה כאלה חיים?
זה חיים. ביקשת זוכרנו לחיים, זה חיים. חס וחלילה. זה חיים, ריבונו של עולם. חס וחלילה. מיד אתה משדרג את עצמך. תלך, ריבונו של עולם. מי חמוך אב הרחמים, זוכר יצוריו, אבל לחיים ברחמים. אתה לא הולך לחבר אותי לבלון. ריבונו של עולם, תן להיות נשימה עצמונית. לבד לנשום. בסדר גמור. ברחמים. תן לי לאכול לבד, להתלבש לבד. רחמים, בסדר גמור. אתה רוצה לנשום לבד, להתלבש לבד ולאכול לבד. אין בעיה. אני מכיר אנשים שאוכלים לבד, מתלבשים לבד, נושמים לבד, אבל הם לא יודעים איזה יום היום. הם לא יודעים היום יום שישי, שבת, יום ראשון, כיפור, פסח. הוא בא לבית הכנסת, פעם אחת שלוש רגלים, פעם אחת ננחה ליום כיפור. ופעם אחת הוא מנענע. אפילו שזה בט"ו בשבט. הוא חי והולך והכל בסדר. אתה רוצה? זה חיים ברחמים, אומר למשל. תן לי לבד עם השכל וחייך הראש נקי. בסדר גמור, אין בעיה. הגעת לסוף התפילה, יש לך פתאום בקשות. הוא כתוב לחיים טובים כל בני בריתך. חיים טובים. מקודם ביקשת קצת בלון. אחרי זה בלון שתוכל גם לאכול לבד. עכשיו חיים טובים. כמו שאמר, אני צריך להדביר לך מה זה חיים טובים. אתה הרי נותן חיים טובים. אם לא הבנת ריבונו של עולם, אז בוא ניפרד. מה אתה מבקש? בספר חיים. ברכה ושלום. פרנסה טובה. גזרות טובות. ישועות, נחמות, נזכר, אנחנו. וכל עמך בית ישראל. מקודם ביקשת בלון, עכשיו יש לך רשימה. בן פורת יוסף. חיים טובים, אתה גם מסביר מה אתה רוצה. גמרת עושה שלום, 44 אבינו מלכנו. מלא עצמנו סובה, מלא ידינו מביחותיך. מה קרה לך? מקודם ביקשת בלון חמצן, תראה מה קרה. מהבלון הזה רק שחררת אותו. תראה איזה רשימה של בקשות. מה קרה לך? רבותיי, שאלת המדרש. המדרש שואל את השאלה הזאת. אומר המדרש משל, ואני אביא את זה בשפה שלנו. המדרש אומר שצריך לעלות בבקשות. אתה לא יכול לבוא לבקש עכשיו. אתה מבקש בהתחלה קצת. משל לאדם שבא לעיר, אין לו מה לאכול ארוחת בוקר, רעב ממש, קיבה מקרקרת. הוא בא לעיר, אין, בעיר הזאת אין קיוסק. מה לעשות? חיפש, קופיקס לא מצא. אין. פה ברוך השם כל חנות שלישית קופיקס או משהו כזה. פה הולך, אין לו קוב ולא פיקס ולא קפה ולא הוגה. אין, נדה. חנויות, והבתים, בתים, בתים, אין, הוא רואה כל הבתים מזוזות. הוא אומר, מה יכול להיות? דפוק אצל מישהו. ואז אחד דופק בדלת, אומר, סליחה, אני יכול לקבל כבד אבז עם צ'יפסים לפון חמוץ? אומר, מה זה פה? מסעדה, טרח, סוגר הדלת, זה מוציא אותו. אלא מה? הוא רוצה לאכול! הוא יבקש שניצלים, יבקש סטייקים. ועשה יהודי, אומר, סליחה, אפשר לעשות לי טובה, אני צריך קצת מלח. מי לא ייתן לו מלח? קילו מלח עולה 2 שקל. בא בעל הבית, מכניס קצת מלח בין האצבעות, אומר, בבקשה. אומר, סליחה, בעל הבית, על מה מסובבים את המלח? על מה? יש לך אולי עגבנייה? שיהיה לי על מה לסובב את זה. עגבנייה? הוא הולך להביא את העגבנייה, אומר, סליחה, אם אתה כבר שם, אתה יכול להביא לי משהו שלוחץ את העגבנייה משני צדדים? הוא לוקח 2 פרוסות לחם על הקו. יוצא עם 2 פרוסות לחם, עגבנייה ומלח, ברוך השם. אבל אם הבא בא בהתחלה מבקש רשימה של בקשות, אומר, אדוני, כאן לא מסעדה, תלך. אומרים חז"ל במדרש, אתה מבקש, תתחיל עם משהו. משהו, מה מבקש לך? חיים. קשת חיים ברחמים, חיים טובים. אחרי זה אתה מבקש, זה פה חיים רחם ושלום. רבותיי, זה תירוץ המדרש. על פי מה שאמרנו כאן, יש לנו פשט חדש לגמרי. אתם יודעים מתי אפשר לבקש וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך? אחרי שאדם אומר, מודים אנחנו לך. אתה מודה לקדוש ברוך הוא על מה? על חיינו המסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקודות לך, ועל ניסיך שבכל יום עמנו. אתה אומר תודה רבה, אתה יכול להגיש בקשה, וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך. אדם שאומר תודה רבה על תאנה אחת,
יודע להגיד תודה רבה ולעלות לירושלים, להגיד ריבונו של עולם, הבאתי לך תאנה. ואני מודה לך לא רק על התאנה, על זה שהבאת את הרמי עובד אביב, הירד מצרימה והגרשה ממתי מעט. אתה מודה, אתה פונה לקדוש ברוך ואומר, השקיפה, ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל. אומר המדרש, עומד האדם בעזרה ואומר, אני לא זז מכאן עד שתעשה צרכי היום. יוצאת בת קול ואומרת לו להתראות שנה הבאה. זו מצוות הביקורים. אדם שמגיע עכשיו ראש השנה יש לו רשימה, למי אין רשימה? כל אחד יש רשימה. יש יהודים שלא צריכים ישועות, אין לך בית שלא צריך ישועה. אין בתים כאלה. כולם צריכים ישועה. אבל חוץ מהישועות יש להם עוד רשימה של בקשות על הישועות. מתי פעם אחרונה ישבת בינך לבין עצמך בארבע עיניים, או בשתי עיניים, אתה עם עצמך, הסתגרת בחדר עם דף ועיפרון ולקחת דף ועט ורשמת. קדוש ברוך הוא נתן לי בריאות, קדוש ברוך הוא נתן לי פרנסה, קדוש ברוך הוא נתן לי ילדים, קדוש ברוך הוא נתן לי אישה, קדוש ברוך הוא נתן לי הורים, הקדוש ברוך הוא נתן לי ונתן לי, והקדוש ברוך הוא נתן להורים שלי שיהיה להם כוח לפרנס אותי ולהעמיד אותי, והקדוש ברוך הוא נתן, ותרשום רשימה מה הקדוש ברוך הוא נתן. אתה מודה ומודה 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 ואומר תודה רבה. האדם שבא עם כזאת רשימה ותודה רבה מה הקדוש ברוך הוא נתן לו בשנת תשע"ה, ואומר בו את הפיוט של נשמת כל חי בדמעות, ומבקש מהקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא אומר תודה רבה על כל השנה הזאת, הוא פונה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אמרתי תודה רבה, עכשיו תרשה לי לבקש ממך בקשה, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל, שהשבת הזאת תהיה השבת שתכלה שנה וכללותיה, שבעזרת השם מיד אחרי זה תתחיל שנה טובה וברכותיה, ונזכה כולנו בעזר השם לכתיבה וחתימה טובה בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה במהרה בימינו, אמן ואמן.